זה היה קליק חזק. אתה חושב שזה מגעיל? אתה חושב שזה מגעיל? קצת. זה שאת גוזרת לי את הציפורניים או האורך של הציפורניים? או כל התשובות נכונות? אני עושה את זה באהבה. זה בעיקר מתוך תחושת שליחות. האם את חושבת שאם מישהו ישלח בקבוצת הפייסבוק מתנדבי חרבות הברזל, יש לנו חיילים ממש מסכנים עם ציפורניים ממש ארוכות, שיותר מסמכו למישהו שיגנוב את הציפורניים שלהם, יהיו מתנדבים? אני חושב שאת לא מספיק מאמינה באחדותו של עם ישראל. כן, זה... כאילו, כמה זמן אתה צריך ללמוד את הציפורניים כדי שזה יגיע למצב הזה? שבועיים? באמת? כן. אחרונה חביבה. וואו. מרגיש פרש. פרש.